טוב, פורים ממש מתקרב, הוא עוד שנייה כאן, וכמו בכל פורים, תמיד אנשים, ילדים, כולם מדבקים לי על הדלתות, אני לא יודע איך לעשות את זה, ואיך אני עושה את זה, וזה וזה. אוקיי, הכנתי לכם סרטון עם שני טיפים היסטריים, לא צריכים להיות מאפרת בשביל לדעת לאפר לפורים. מוכנים? קדימה. אוקיי, קודם כל, כמו שאתם רואים, אני כבר מאופרת. כמו שאני יודעת להתאפר, שכל אחת תתאפר איך שהיא יודעת להתאפר, לא צריך משהו מיוחד. הלכתי ואספתי את המדבקות המדליקות האלה, ואני הולכת להיות בת ים מהממת. הולך לקרות ממש עכשיו. פעם ראשונה שאני עושה את זה, יחד איתכם. אוקיי, זה אמור להיות כאילו ככה. זה היסטרי. אוקיי, בוא נראה איך זה עובד. יש? יואו, איזה יפה זה. די, תודו. זה עלה לי שקל וחצי, כן? וואו. טוב, כל הדבר הזה אני בכל זאת נוטה להיות בת ים מגניבה, אז הבאתי במקום השיער הבלונדיני, את זה! איזה מושלם! טוב, אני הולכת לשים את זה על הראש עכשיו. זה כאילו מה, אני כאילו עושה הכל ממש אתכם. טוב. זה בגלל שהבת שלי לא נותנת לי לשים עליה. אלה דברים, אני מגשימה על עצמי את כל החלומות שלי דרככם. אני מתחילה בגומיה, אוספת את השיער שלי. אוקיי. עכשיו שאני כבר בפיל של בת הים, אני רוצה לעשות טיפה את העיניים ואת השפתיים. אל תיבהלו, זה לא יהיה מורכב מדי. אני לוקחת ליפסטיק של מק. שמה אותו על האף-אף, והיא מברשת, מטשטשת. שימו לב שזה ליפסטיק שהוא באמת מט. ואז אין לי בעיה. אז אני אקבלת את הסגלגלות היפה הזאת שיש לבת הים שלי. בא לי עוד קצת. נייס. בוא נשים קצת מתחת לעין כאן. עם האצבע טיפה מטשטשת. טוב, עכשיו על הדבר הזה אני רוצה להוסיף טיפה נצנצים, כי מה זה שווה עם הנצנצים? במקרה הכינותי מראש נצנצים כאלה, סגולים חמודים. לפני שהליפסטיק מתייבש, אני מניחה אותם ככה, כל הזמן. מאמן. אני מחזקת את הריסים עם מסקרה, ממש לא לפחד, ערימות של מסקרה. וכמובן, איך אפשר בת ים יפה ומהממת בלי ליפסטיק אדמדם? כל הנסיכים ירצו לנשק אותה. ועל זה עוד נצנצים. טוב, תודו שזה היה הכי קל בעולם. ואיזה יפה.